הכינוי לישראלי שנולד בארץ הוא צבר, על שם צמח בשם צבר. אבל האם הצבר הוא באמת צבר? זאת אומרת, האם הוא באמת מכאן? האם הוא באמת מישראל? תישארו איתנו ונגלה את זה בסרטון. קודם כל, לפני הכל, בואו נדבר על ההגייה של המילה הזאת. שימו לב, מי שנולד כאן, אנחנו קוראים צבר, צבר. זאת אומרת, אני מדגיש את ההברה הראשונה, את הצדי, צבר, ואילו הצמח, אנחנו אומרים צבר. אני מדגיש את החלק השני, את ההברה השנייה, את הבר, צבר. אז יש לנו צבר, זאת אומרת, מישהו שהוא כמוני, שנולד פה, או צבר, את הצמח, שכינוי רווח שלו הרבה יותר הוא סברס, שגם במהלך הסרטון נבין מאיפה מגיע השם הזה סברס. לגבי השם של הצמח צבר, הוא מגיע אלינו מערבית, שזה המקור של השם, שבערבית זה נאמר באופן מאוד מאוד דומה. מאיפה הגיע השם צבר? הוא הגיע מעולים חדשים בתחילת המאה ה-20, כדי לתאר את אלו שכבר נולדו בארץ. אבל הם לא השתמשו בזה בתור דבר חיובי, הם השתמשו בזה בתור כינוי גנאי, כדי לתאר את אלו שכבר נולדו בארץ. כינוי גנאי, הכוונה לדרך מסוימת שאנחנו רוצים לבטא משהו שלילי, משהו לא יפה כלפי מישהו אחר. מה הם רצו להגיד, העולים החדשים? הם הסתכלו על אלה שנולדו בארץ והשוו אותם לצמח הצבר כמשהו קוצני, משהו לא נעים, משהו מחוספס, וככה הם רצו להתייחס אליהם. בגלל שהעולים האלה הגיעו ממדינות שדיברו יידיש, אז ביידיש הרבה משתמשים בסמך במקום צדי, ולכן הם אמרו ברבים סברס כדי לתאר את אלו שנולדו בארץ, והתייחסו לזה באמת כמשהו שלילי. מתישהו בשנות ה-30 הדבר הזה עובר שיפט, ופתאום זה מקבל משמעות אחרת של משהו חיובי, של מישהו שנולד כאן, ואומנם הוא קוצני מבחוץ, אבל הוא מתוק ועסיסי מבפנים. ואז ממשהו שלילי, הדבר הזה הופך פתאום למשהו חיובי ונעים, שאומנם הוא קוצני, אבל הוא מתוק ומלא עסיסיות, מלא מיץ. מבחינת הצמח בישראל, הצבר, אנחנו יכולים למצוא אותו בהרבה מקומות בהם הוא גדל בר באופן טבעי, ופשוט אפשר לבוא ולקטוף אותו. איך עושים את זה? באחד הטיולים האחרונים שלנו עם ההורים, אבא שלי מצא איזה מקל ופחית שימורים, וככה באמצעות החיבור של המקל והפחית שימורים, אפשר מרחוק לקטוף את הפירות של הסברס, ועל ידי כך לא להיפגע מהקוצים. אחרי שקוטפים, כמובן, אחרי שנזהרתם מהקוצים, צריך לשטוף את הסברס במים, ובזהירות לקלף את הקליפה, ובפנים נמצא הפרי המתוק והטעים. אם כתבתם, אני ממליץ להקפיא, או לשים במקרר, ולהגיש אותו קר, זה מאוד טעים לאכול אותו כמו שהוא, אפשר להכין איתו גם גלידות, שייקים, מומלץ מאוד בשייק, אני מת על זה בשייק, זה ממש טעים. אותו צבר שהפך מכינוי גנאי למשהו חיובי, גם יש לו כל מיני הזכורים בתרבות הישראלית. אולי הכי בולט הוא דמות של בובה שקראו לה קישקשתא, בתוכנית שהייתה בערוץ הראשון, בזמנו בישראל היה רק ערוץ אחד, לפני שהיה הרבה ערוצים וכל זה, היה רק ערוץ אחד, והייתה תוכנית לילדים שלבובה שם קראו קישקשתא, עד היום ישנם אנשים יותר מבוגרים שעוד זוכרים את התוכנית הזאת
שהם יתארו את העלים של הצבר ככשקשתא לעומת הפרי עצמו כסברס. שאלתי בתחילת הסרטון האם הצבר הוא באמת צבר, אז כמו הרבה דברים טובים אחרים שהגיעו לעולם, גם הצבר מגיע אלינו ממרכז אמריקה, כמו למשל העגבניה או התפוח אדמה שנפוצו לשאר העולם ממרכז אמריקה. ככה גם הצבר, הסברס, מגיע אלינו למזרח התיכון, כנראה לפני כמה מאות שנים, ומאז הוא כבר גדל פה במזרח התיכון באופן טבעי. בעבר הוא נשתל בישראל כדי לסמן גבולות בין חלקות שונות, בין טריטוריות שונות, מכיוון שנורא קשה לעבור אותו, לאחר שהוא נשתל הוא יוצר מעין גדר טבעית כזאת קוצנית, שמאוד קשה לעבור אותה. בפעם הבאה שאתם בקיץ בישראל, בזהירות, לקחת מקל, פחית שימורים, לקטוף בזהירות את הסברס, לשטוף וליהנות מאחלה פרי. זה היה הסרטון שלנו להיום על הצבר ואיך הוא קשור לצבר ולסברס ומאיפה מגיע השם והאם הוא באמת מכאן. אני מקווה שאהבתם את הסרטון הזה. אם כן, אני אשמח אם תלחצו על הלייק ותשתפו עם חברים נוספים. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני מזמין אתכם לעשות את זה. ככה לא תפספסו סרטונים חדשים שאנחנו מעלים. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.